tu nous fais un strike. Ok. הבנת מה צריך לעשות? כן, להתגלגל. אתה צריך לכוון עם הרגליים. מה? עם הרגליים והידיים אתה צריך לכוון. אוקיי. זה קומסה. לא, קומסה. קום ז'זו. הייתי ככה. ככה, עם הרגליים ככה, וככה, כמו שלב. כמו ישו. כן. אני אלכס, או העלייה. אני אלכס! זה היה מצוי.